כפל בבסיסו הוא רעיון עם חזון חברתי שמשלב פה מודל עסקי. אם אני מתמצת למעשה את מה שאנחנו עושים בכפל ומה הבשורה שלנו למשק הישראלי, זה פשוט היכולת שלנו לתת הטבות שכר בלתי פורמליות לעובד, על ידי זה שאנחנו הופכים את השקל שלו לשקל ו-20. כאשר אנחנו הגינו את הרעיון של כפל ואת החזון של כפל, אז בעיני רוחנו עמדו אותן אוכלוסיות שבדרך כלל לא חושבים עליהן כאשר מפתחים מודל עסקי. שזה עובד התברואה בעירייה, האחות בבית החולים, פועל החרושת, וזה מה שאנחנו מחפשים. אני עצמי באתי מארגון שידע לטפל טוב מאוד בעובדיו, אבל הוא ידע לעשות זאת מתוקף כוח קנייה מאוד מאוד משמעותי שהוא ייצג. וזה בדיוק מה שאנחנו בכפל רוצים לעשות. לאפשר לעובדים ששייכים לארגונים קטנים, בינוניים ואפילו גדולים, להתחבר ביחד לכדי כוח קנייה מאוד משמעותי, וזה מה שאנחנו עושים בכפל. אחת ההטבות המרכזיות והמשמעותיות ביותר שאנחנו נציע לחברי כפל זה דירות בהטבה. כבר היום ספקים מתחברים אלינו מתוקף ההבנה שיש פה כוח קנייה משמעותי, ובמגוון תחומים שאנחנו קוראים להם 7 פילי כפל, אנחנו מציעים מוצרים משמעותיים לחייה של כל משפחה בישראל. מועדון כפל וקבוצת שלמה סיקס חברו להם יחדיו על מנת להעניק סל שירותים ומוצרים בתחום הרכב לחברי המועדון, כך שבעצם אנחנו משמשים ללקוחות מעין סופרמרקט לקניית רכבים, לרכישת רכבים, להשכרת רכבים. אנחנו בכפל בנינו את לוח הכפל. לוח הכפל אומר דבר פשוט. עובדי ארגון שביצעו רכישות דרך אתר כפל מקבלים בחזרה לטובת הפעילות של הארגון, לטובת רווחת העובד, 10% מרווחי כפל מתוך העמלות. ואנחנו החלטנו שלכפל יצטרפו ארגונים שאנחנו יודעים באופן מובהק שההצטרפות שלהם לכפל באה ממקום שלכן לטפל בעובדים. ב-2011
אנחנו הולכים להיות כוח הקנייה, המועדון המשמעותי ביותר בישראל.